היי לכולם, איזה כיף שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי. למי שפה במקרה בפעם הראשונה, אני לרה וזה הערוץ שלי. היום התיישבתי לצלם לכם סרטון מה זה כיפי, שהאמת בהתחלה לא חשבתי בכלל לצלם אותו, עד שקיבלתי כמה תגובות ושאלות האם את עושה עול קניות חזרה לבית ספר, ואז הסתכלתי כזה לראות מה זה בדיוק, וכמו שזה נשמע זה עול קניות חזרה לבית ספר, ואמרתי יאללה למה לא, זה ממש מגניב לחזור ככה לגיל 13, 14, 15, שהדבר שהכי הייתי מחכה לו במהלך החופש הגדול זה ללכת לקנות ציוד עם אימא, לבחור את היומן שאני הכי אוהבת, לבחור את המחברות שאני אוהבת. למרות שבתקופה שלנו המחברות היו קצת משעממות, ועכשיו המבחר וואו. עכשיו מה שעוד יותר כיף, שכל מה שקניתי תכלס מתאים גם לבנות בגילי. אני עכשיו סיימתי שנה א' ככה למי שלא מעודכן, במכללה, ותכף מתחילה שנה ב', וגם אני השנה כשהתחלתי את הלימודים כל כך התרגשתי ללכת לקנות את הציוד שאני אשתמש בו, את הקלמר, את העטים, אני מתה על זה, גם אם אני אחר כך לא משתמשת בזה, אין, אני תמיד קונה כי זה פשוט החוויה היא כיפית, אני מודה. אז כבר אנחנו נתחיל לראות את כל מה שבחרתי וקניתי, וגם אם אתם לא תלמידות ולא סטודנטיות, אז גם סתם למשרד, לבית, כיף שיש דברים יפים, תמיד טוב שיש איזה מחברת, שיש יומן, שיש... תכף תראו, תמיד טוב שיש את הדברים האלה במשרד או בבית, זה הכי כיף בעולם. יאללה, פחות חפירות, בואו נתחיל. טוב, אז נתחיל מהדבר הראשון והסופר חשוב, מחברות. כמו שאמרתי, בתקופה שלי פחות היו מחברות כאלה יפות, ויש בצבעים כל כך יפים, אז לקחתי אחת שהיא צבעונית. ממש אהבתי את השילוב צבעים, זה כזה כיפי וכיף, כיף לפתוח מחברת שהיא יפה. לי אישית זה עושה יותר חשק ללמוד. זאת מחברת אבק, ככה שייכנס בה באמת כנראה כל החומר שתלמדו כל השנה, שזה הכי כיף שלא צריך להחליף מחברות. וזה מחברת שורות, יש פה למעלה מקום ממש מלבן מיוחד לכותרת, שזה ממש מגניב. אני תמיד אהבתי להדגיש ככה את הכותרת עם צבעים ועטים, אתם עוד מעט תראו שגם לזה דאגתי לכן. והמחברת השנייה לקחתי בצבע פסטלי, בצבע סגלגל בהיר. אני חושבת שזה קצת לא עובר במצלמה הצבע שלה, אבל היו שם כל כך הרבה צבעי פסטל כמו ורוד בייבי והסגול לילך ותכלת, צבעים ממש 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 יפים, אז אני בחרתי את שני אלה ונראה לי שזה גם משתלב ככה יפה ביחד. לקחתי את אותה מחברת גם בקטן, גם שורות, יש פה גם מקום לכותרת, ובעצם תמיד יש מקצועות שאנחנו ככה פחות כותבים בהם, נגיד אצלי בכיתה י"א-י"ב אני הרחבתי תקשורת והפקה, ובהפקה אתה פחות באמת כותב, אבל תמיד יש נקודות שאתה רוצה לרשום לעצמך ודברים שאתה רוצה לזכור, וזה בדיוק הגודל המתאים לשיעור הזה, כי אתה לא צריך ממש מחברת ענקית, אבל משהו קטן כזה לזרוק בתיק, שיהיה לך את הנקודות שלך, זה ממש ממש נוח. אז אמרתי למה לא, גם מחברת קטנה זה משהו מאוד שימושי. הדבר הבא שאני כל שנה הייתי קונה באמת זה עטי ג'ל. כמה הייתי מקשטת את היומן עם העטים האלה, מקשקשת, מציירת, אם הייתן רואות את היומן שלי. אין, אני אהבתי על זה, הייתי עושה כל כך הרבה ציורים, וקניתי פה חבילה של 12 עטי ג'ל בכל מיני צבעים, גם את הכותרות ומחברות אני אוהבת לכתוב עם הצבעים האלה, שזה כזה צבעוני ובולט ויפה. אני חושבת שברגע שהכל נראה אסתטי כזה, זה הרבה יותר כיף ללמוד ככה. לי זה ממש עוזר בכל אופן, אז תאמצו את זה. צבעים ממש ממש יפים, בעיקר אלה, הבהירים, וואו. ואם אנחנו כבר בעטים, יש פה עט שלא יכולתי לעמוד בפניו, די, כל מה שהוא זהב, נצנצים, ורוד, אני לא יכולה, אני לא יכולה לעמוד בפני זה, ואמרתי יאללה, אני לוקחת גם את העט הזה, עט בצבע רוז גולד, נצנצים, מושלם, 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 אני אין, רק סתם לשים אותו בשביל היופי ליד השולחן, עושה לי חשק לכתוב משהו. אז הוספתי גם אותו. ואמרתי, צריך גם עיפרון, לא רק עט. אז יש כאלה שקוראים לזה עט עיפרון, יש כאלה שקוראים לזה עיפרון מכני, אבל לקחתי גם את העיפרון הזה במין צבע רוז גולד בשילוב של כסף, ממש ממש יפה, גם עושה חשק לכתוב, ואני חושבת שזה ממש ממש חשוב. ודבר אחרון בכל הכתיבה והטושים והעטים, מדגישים. עכשיו תקשיבו, האמת זה גאוני שזה בגודל קטן, זה הרבה יותר נוח, והצבעים,
תראו איזה צבעים עדינים ויפים, זה לא הצבעים הזועקים שאנחנו מכירות מפעם, בתקופה שלי לא היה את זה. מה זה כל הדברים היפים האלה? תראו את הצבעים, גם צבעים פסטליים שמתאימים לנו ממש למחברות, להכל, מתאים לנו לסגנון, והם קטנים, ככה אפשר לשים תמיד שתיים עד שזה נגמר ולהוציא עוד שתיים. כן, אז תמיד יש לנו משהו להדגיש, משהו לסמן, זה סופר נוח, כן, והצבעים מושלמים, אז לא יכלתי שלא לקחת גם את זה. עכשיו, איפה נשים את כל העטים והטושים? קלמר, ברור שצריך קלמר, אז מצאתי קלמר בצבע ניטרלי יפה, אפור בהיר, והוא סיליקוני, ככה שגם אפשר לנקות אותו בקלות, שזה ממש ממש טוב. אני אוהבת את הקלמרים הקטנים של התא אחד, אני לא אוהבת להפציץ את הקלמר שלי בדברים, אני שמה בו מה שצריך. ולדעתי באמת יש פה מספיק מקום, אני ממש אהבתי את הצבע, בכוונה רציתי משהו שהוא לא צבעוני מדי. ולקלמר אני התאמתי גם מעמד כזה, לשים בשולחן שלנו, בשולחן כתיבה, איפה שאנחנו לומדות, מעמד באמת לכל הכלי כתיבה שלנו, שזה יהיה נגיש ונוח. כן, זה ממש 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 חשוב שיהיה מאורגן ומסודר סביבנו, אם אנחנו רוצים להיכנס למוד של למידה. אני חושבת שאני הבנתי את זה רק כשהתחלתי ללמוד לתואר, כן, אני הייתי די מבולגנת בתור תלמידת תיכון, וזה באמת משהו קטן שעושה סדר, שמה את זה בשולחן, הכל מסודר, מאורגן, וזה מתאים בצבעים, אז זה מושלם, מושלם, מושלם. אם אנחנו כבר בסדר וארגון, אז מה יותר טוב מארגונית שבועית כזאת? כתוב פה weekly agenda בצבע רוז גולד מושלם, זה בעצם דפים כאלה לכל שבוע, ואני אומרת לכם, אם אתם תשימו לעצמכם מטרה, מה אתן רוצות לעשות בכל יום, מה אתן רוצות ללמוד בכל יום, זה ממש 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 יעזור לכם. אני התחלתי לעשות את זה בתקופת המבחנים הראשונה בתואר, והבנתי כמה זה היה עוזר לי בלימודים בתור, אם הייתי חושבת על זה בתור תלמידה בבית ספר. באמת יש לכם פה את הימים ואתן יכולות פשוט לבחור כל יום מה אתן רוצות ללמוד, נגיד לכתוב יום ראשון אני לומדת את הנושא הזה והזה, יום שני אני ממשיכה עם הנושא הזה ומתחילה נושא חדש בככה וככה. באמת פשוט לכתוב לכם, אפילו לכתוב יום חופש, היום אני לא לומדת, היום אני נחה, זה גם משהו שהוא ממש ממש חשוב לנוח, לדעת לעשות את הסטופ. אז אני חושבת שזה יכול באמת לעזור כשהכל מסודר מול העיניים, כמו שאמרתי, סדר וארגון. גם את זה אפשר פשוט לשים מולנו, וכדי שלא נשכח מה היעדים שהצבנו לעצמנו, ברגע שיש לנו יעד הרבה יותר קל להגיע אליו, כי הצבנו לעצמנו מטרה וצריך לרוץ לעבר המטרה, אז אני חושבת שזה יכול ממש לעזור. עוד דבר שלא יכולתי לעמוד בפניו זה המארז דפי תזכורת הזה, אז זה ככה באמת יותר לשים לעצמנו תזכורת איזושהי שאנחנו לא רוצים לשכוח. אני חושבת שממש יפה לעשות לוח שעם כזה בשולחן שאנחנו לומדים בו, וממש לנעוץ כל מיני פתקים חמודים ותזכורות, ואפילו לשים כל מיני תמונות ולשלב, אפשר לשים שם גם את זה. כמובן שתעבור מסעית זבל כשאני מצלמת סרטון, זה כבר לא מצחיק, זה כבר עצוב, כל פעם שאני מצלמת סרטון יש מסעית זבל. ובחזרה ללוח שעם והזקה, כן, מה עוד יהיה בסרטון? מה? אנחנו נחכה שהזקה פה ברחוב תפסיק לפעול, אנחנו נמשיך. 3 hours later. אפשר להמשיך. איפה הייתי? נקטע לי כל חוט המחשבה בלוח שעם. אז כמו שאמרתי, להדביק תזכורות, להדביק מדבקות, להדביק תמונות, אפשר להדביק שם כל שבוע, להחליף את היעדים והמטרות שלנו לשבוע הקרוב, לשים שם, זה יכול להיות ממש ממש חמוד. ושימו לב, זה המארז הזה של הדפי תזכורת מגיע בקופסת שיש, שפשוט אפשר להניח ככה על השולחן. יש פה גם סימניות כאלה למחברות, אם יש משהו שאתן רוצות לסמן, דפים קטנים יותר, אז סופר שווה ויפה גם, ממש יפה, שיש וורוד, מושלם מושלם. ואחרון חביב, כן, מה שהייתי מחכה לו בערך כל שנה לקנות, יומן. אז האמת שפעם כן הייתי קונה יומנים גדולים יותר, והיום הבנתי שזה לא נחוץ לי יומן גדול יותר, ומצאתי את היומן היפה הזה
יומן שבועי, באמת גם בצבעים פסטליים, בשילוב של הפרפרים האלה, מושלם. בהתחלה כמובן אפשר לראות את כל המועדים של החגים, שתמיד הייתי מעבירה את הזמן בשיעור בסתם לפעוד בזה. פה יש את כל לוח השנה ופה מתחילים הימים. בעצם יש פה ליד כל יום מקום לרשום דברים. עכשיו המלצה שלי, אם יש נגיד שיעורי בית, זה אל תכתבו פה את כל השיעורי בית. תכתבו את זה במחברת, את המשימה שיש לעשות, ואז פה פשוט תכתבו שיעורי בית באנגלית. זהו, ואז אני זוכרת שאני צריכה לפתוח את המחברת של אנגלית ולבדוק מה השיעורי בית שיש לי. וכמובן שיש פה סימניה שאני יודע איפה לפתוח את היומן, וזה קטן וקליל, ומה שכיף שאפשר גם לשים את זה אפילו בתיק צד, סתם דוגמה, אם אנחנו רוצות לכתוב פה עוד תזכורות, לשים את זה בתיק צד ולא רק בתיק גב, כי זה ממש קטן ונוח וקומפקטי. ואחרון חביב, איפה נשים את כל הציוד הזה? כמובן תיק גב. אז זה תיק גב, אני מקווה שתאהבו. אני הלכתי לפי הטעם שלי, וזה באמת צבעים שהם ניטרליים. אני אוהבת צבעים אפורים, בז'ים, וראיתי את התיק הזה וממש התלהבתי ממנו. תיק אפור, הוא מתאים ליום יום. יש פה כמו ריבוע חום כזה, דמוי אור, וזה נותן לזה מראה קצת וינטג'י כזה, מגניב, והוא מתאים באמת להכל, הוא גדול, הכל ייכנס פה. יש פה עוד את לשים ארנק, טלפון, דברים כאלה, וממש אהבתי את התיק הזה, האמת, הוא ממש ממש מגניב. וכן שאפשר למצוא במקסטוק מלא דברים במחירים באמת נגישים, כאילו המחברות האלה נגיד עלו 15 שקלים, המחברות של קמפוס הן גם די יקרות, מה שאני הייתי קונה פעם, והן הרבה פחות יפות ויותר דקות לדעתי גם. והן לא זולות בכלל, והמחברות האלה כיף להסתכל עליהן, כיף ללמוד עם ציוד כזה, אז איזה כיף שכיף. ואם חשבתן שאני לא אדאג לכן, אז אתן טועות, כל מה שקניתי פה יכול להיות של אחת מכן, כן כן. אל תשכחו שבאמת זה משהו שהוא שימושי גם לתלמידות, גם לסטודנטיות, גם לאימהות במשרד, זה דברים שהם כיפים. פתקיות ותזכורות ויומנים זה משהו שבאמת כל אחת משתמשת בזה, גם אני משתמשת בזה ואני סטודנטית, אני תכף מתחילה שנה ב'. זהו, אז כל זה יכול להיות של אחת מכן. כל מה שצריך לעשות זה כמה שלבים ממש ממש פשוטים. קודם כל כמובן להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, אם במקרה אתן עדיין לא רשומות אז זה הזמן. דבר שני, להשאיר לייק לסרטון שזה ממש שטויות. ודבר שלישי, לעקוב אחריי באינסטגרם, אני שמה פה את השם שלי, אז תיכנסו ותעקבו. מבטיחה לכם שגם שם ממש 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 כיף איתי. וכמובן אל תשכחו להשאיר לי תגובה למטה שעשיתם את השלבים, שאתן משתתפות, ולהשאיר את השם משתמש שלכם באינסטגרם. ולשאלה שישאלו אותי בטח אחרי הסרטון הזה הכי הרבה, אז אני כבר אענה כאן. מתי אני אפרסם את הזוכה או את הזוכה? אז ב-25 באוגוסט אני אפרסם באינסטגרם, בסטורי, את הזוכה בהגרלה. אז אל תשכחו לעקוב, כמובן שאני בודקת שעשיתן את כל השלבים. וזהו, אני ממש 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 מקווה שנהניתם מהסרטון, אני מקווה שתשתתפו בהגרלה. ואם בא לכם עוד סרטונים כאלה, אל תשכחו להגיד לי למטה. אני אוהבת אתכם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.